אנשות כאן נמצאים ניקול ונתנאל מערוץ אין גיימינג סל. אז היום אנחנו נסביר לכם קצת על הערוץ, מה יהיה בו, איזה סדרות, איזה סרטונים, משחקים וכאלה. סדרות ישראליות. אתגר השבוע. קודם כל אנחנו עושים סרטון התחלתי שאנחנו עושים צ'אבי בני, והמפסיד צריך לשתות כוס מים עם מלח, ובקיצור נסביר לכם הכל בסרטון הזה. מגניב. ואז בסרטון הזה אתם תכתבו לנו מה יהיה אתגר השבוע שלנו לשבוע הבא, ולכתוב מה יהיה האתגר של המפסיד. אוקיי, בואו נעבור לעוד סדרה. משחקים חמודים שכאלה. זה לא כמו משחקים באטלפילד או לא יודע, משחקים אלימים כאלה. זה כאילו משחקים שאתה מוצא כאילו. אם אתם מכירים זומבים נגד צמחים, כאילו כאלה חמודים, לא וואו. כאילו חמודים. אוקיי, סדרה הבאה שאלות ותשובות. אנחנו נעשה סתם כזה סרטון שנגיד לכם של כמה שניות נגיד. תשאלו אותנו שאלות על מה שאתם רוצים לדעת עלינו, ואז אנחנו זה באורך של חצי שעה. אז אנחנו נענה לכם עליהם. כן. וזהו, ועכשיו סדרות רגילות כאילו של משחקים. אוקיי. דייזי וראסט אני לא בטוח שאני אעלה. Call of Duty ובטלפילד גם אני לא בטוח שאני אעלה. ניקול תעלה. כן, שזה משחק רוסי ממש נהדר. היא תסביר בסרטון הבא. GTA אונליין, GTA V אני אעשה. מיינקראפט אני אעשה עם ניקול וזהו. האתגר השבוע, משחקים חמודים שכאלה זה ניקול, ושאלות ותשובות זה ביחד. אז יאללה ביי אנשים, ביי ביי.